רבותיי, מכובדיי, ידידיי, די, עד מתי? עד מתי נצקצק בלשוננו ונזעק על אליי? נשאיר את הכבישים להיות כמו שדה מוקשים, נדמם דוממים ונשאר אדישים. כמה זמן לעזאזל נמשיך להאשים את הגורם האנושי? אז נכון, אתם נסעתם במהירות איטית והוא יתנגש בכם חזיתית, אבל מי יעוף דרך השמשה הקדמית? הגורם האנושי הארור או הילד שלכם שיושב לו חגור? תגידי, אמא, את מתכוננת כבר לרעיון שתתני לי שבוע אחרי האסון? אז מהיום חברים, התמונה משתנה, מפנימים, מעמיקים ומשננים את הכלל, תאונות דרכים הן לא גורל. תאונות דרכים אדוני ראש הממשלה, תן אור ירוק אם צריך להחמיר ולשנות את החוק כדי שאף פושע יותר לא יחמוק. הגיע הזמן להיות מיליטנטים, כי בנושא הזה כולנו על הג'נטים, האוויר כבר יצא מכל הגלגלים ונמאס לנו עם המצב להשלים. אנחנו לא חיילים במלחמת התשה, תנו לנו לחיות בבקשה. ואם צריך להחמיר באנישה, העם נותן לכם מנדט להפעיל יד קשה. חייבים לנסות, תטילו כנסות, תטילו אימה, תטילו ביצים, תטילו מה שאתם רוצים. רק אל תטילו מטבע על החיים שלי ושל יתר האזרחים. תסתכלו במראה הקדמית האחורית, תגידו לי איך אנחנו נראים. כמו הישראלי הממוצע והאומלל, שאף פעם לא עצר לרגע ושאל, שלא חשב שיש סיכוי בכלל לשנות את מצבנו הבלתי נסבל ולהבין סוף סוף תאונות דרכים הן לא גורל. תאונות דרכים זה לא גורל. בחור צעיר, רוצה לקרוא את העיר? אתה גם בטח חושב שאתה נורא זהיר, ו-120 קמ"ש זה בכלל לא מהיר. גם אני הייתי כמוך, מלהב ויהיר, אז נכון, יש לך בגרות ויש לך רישיון, אבל תקשיב רק פעם אחת לבעל ניסיון. זה החיים שניתנו לך בפיקדון, לא בקבוק בירה באיזה מועדון. ואפרופו בירה, אתה לא כל יכול, אבל לעומתך, האלכוהול יכול גם יכול להכניס את ההורים שלך למשפחת השכול. בוא תצטרף, המהפכה מתחילה, כי המדינה כולה ובראש הממשלה לא רק בנדבג שרבולי מפשילה. נכון? יש אבטלה וכלכלה חולה, וברקע מתרחשת מלחמה די פעילה, אבל תענו לי בכנות על השאלה, מי יותר חללים מפילה? המלחמה שבשטחים או זו שבדרכים? אז אם אנחנו רוצים להעמיד בארץ הזאת דור עם עתיד, צריך עכשיו, אחת ולתמיד, למצוא את הדרך למגר ולהשמיד, לצאת מן הפרט ולהבין את הכלל. תאונות דרכים הן לא גורל.